בשנה הזאת עשינו המון. כל אחד ואחד שיודע כאן ומרגיש טיפה עייף היום בערב, הוא יודע שזה אחרי שנה של סופר פעילות. אנחנו עכשיו ממש בדרכנו לחדר ניתוח להשתיל שתל שבלול לילדה קטנה חירשת. עין קרן בשבוע שעבר, בעוד רגע ינסו הרופאים לתקן את המום בעובר באמצעות טכנולוגיה רפואית חדשה יחסית, ניתוחי עוברים. היום אנחנו יודעים לעשות טיפולים שהם טיפולים שנקראים בעצם רדיו-כירורגיה. פשוט תירשם לשירות הדיגיטלי, הדסה שלי. הדסה שלך? שלי, שלך, של כולם. הדסה שלי זה פרויקט עצום. שבא בעצם להבטיח לכל מטופל ומטופל שכל המידע שלו יהיה ברשותו תמיד. שעד עכשיו לא נעשו אף פעם באתיופיה, להביא אותם לאדם הפשוט. מה שעשינו זה לא רק תיקון של גוף, זה הצלת חיים.